אנשים מצד אחד לוקחים סיכונים עצומים, מצד שני לא לוקחים סיכונים בכלל. אם אני אציע למישהו, בוא תשקיע 1,000 שקל, יש 50% שתכפיל את זה ל-2,000 ו-50% שזה ירד מ-1,500. רוב האנשים יגידו אני לא רוצה. במקביל, אותם אנשים מתחתנים, מוציאים 200,000 שקל וכעבור שנתיים מתגרשים. אז להוציא 200,000 שקל עם 50% שהכסף ירד לטמיון, זה בסדר. אבל להוציא 1,000 שקל בשביל להרוויח בסיכויים של 50% עוד 1,000 שקל, זה אנשים לא עושים. אנשים מתייחסים לחתונה שלהם כאילו שהם שונים מכלל האוכלוסייה. זה נקרא מבט פנימי בתחזיות. ולכן כדאי לחשוב בצורה הסתברותית ולא בצורה אני שונה מכלל האוכלוסייה. Open Mind Day. בואו ליום הפתוח לפגוש את המרצים שבזכותם רובין הגיע למקום הראשון בסקר התאחדות הסטודנטים שנה שנייה ברציפות. Open Mind Day, 20 לראשון 2017.